השני בן עזרא, ואחריו רד"ק ואונקלוס ותרגום יונתן, ובעצם אבן עזרא או הרש"ר הירש או אחרים, זה כבר בדפים אחרים. אבל יש היררכיה של פרשנות. אומר דרידה, אין היררכיה של פרשנות. כי ככל שאתם תדברו יותר על שולב הבלתי מודעים של הטקסט, על הפרשנות החתרנית של הטקסט, כן תקלעו יותר לליבתו המסתתרת של הטקסט. יכולתי כאן להרחיב גם על החובה המוסרית של הקשבה לקריאת נשים, שזה הבלון המגדרי שלי, אבל אתם מקשיבים לי כל כך יפה, אז אני אדלג על זה ואני אעבור ישר לחלק השני. אם כן, אני אנסה כאן לסרטט את סילואט הזהות של גינסבורג, ואני חוזרת שוב על מה שאמרתי קודם. זה איננו, אלה הם אינם דברים מוצהרים וישירים שהיא אומרת, אלא זהו קול שהייתי אומרת נלמד מתוך דבריה, ואני רוצה להאמין שכמו מאמר חז"ל, האומר דבר בשאומרו מביא גאולה לעולם, האומר דבר סמוי שאומרו אולי התכוון להגיד ולא העז, אולי גם מביא איזושהי גאולה לעולם. אם כן, אני רוצה להתחיל עם הנקודה הראשונה שעליה מה שנקרא לייטמן קריא. אלה שכן מסכימים עם הקריאה האחרת שלי, מוכנים להודות שהאלמנט היהודי בכתיבתה של גינזבורג הוא הנכונות שלה להעיד על אסונו של העם היהודי במלחמת העולם השנייה. אבל אני אומרת, זה לא מספיק, מפני שגינזבורג לא רק סתם מעידה על אסונו של העם היהודי, היא למעשה מציגה כתב אישום בוטה לחברה האירופית הנאורה, הדמוקרטית, שלמין הפקירה ועד הסגירה את האוכלוסייה היהודית, את האזרחים הנאמנים והתמימים שלה, שלמעשה לא העלו על דעתם שהם אינם יכולים לסמוך לא על המדינה, לא על הצבא, לא על המשטרה ולא על אף אחד. וכן, כדי להוכיח את דבריי, אני אקרא את הקטע הראשון בדף שחילקתי לכם, שלקוח מתוך הלקסיקון שלכם. הוריה של מירנדה, גיסתה של המספרת, נפלו בידי הגרמנים, כמוהם כמוכי גורל יהודים רבים, שלא האמינו לסיפורים על הרדיפות. הם חיו בטורינו, וקר שם, ובגלל הקור עברו לבורדיגרה. בורדיגרה הוא מקום קטן, והכל הכירו אותם. מישהו הלשין עליהם, והגרמנים תפסו אותם. כשנודע למירנדה שהם בבורדיגרה, כתבה להם שהסתלקו משם למען השם, כי הכל שם מכירים אותם, הערים הגדולות בטוחות יותר. אך הם ענו לה שלא תהיה טיפשה. אנחנו אנשים שלווים. איש אינו נוגע באנשים שלווים. על שמות בדויים או על תעודות מזויפות אף לא רצו לשמוע. אלה נראו להם כמעשה רמייה. הם אמרו, מי ייגע בנו? הלא אנחנו אנשים שלווים. אני לא אמשיך, כי חבל לי על הזמן. אם כן, זאת בדיוק הנקודה. התרבות האירופית הנאורה, פסגתה של הפילוסופיה, של המוזיקה, של הספרות, זו התרבות למין הפקירה ועד הסגירה את יהודיה. הדבר השני שאני מציינת כנקודה על הסילואט היהודי הזהותי של גינזבורג, הוא התיאור של הדמויות היהודיות שלה. וכן, יש קשת מאוד מאוד מורכבת ומעניינת של דמויות יהודיות. חלקן פעילות, חלקן שותפות. והשתיקה, גם היא, יש לה כמה וכמה מובנים בתוך הטקסט.
חלקן שותקות מפני שהן מדוכאות, חלקן שותקות מפני שהן מפחדות, חלקן שותקות מפני שהן כבר יצאו מדעתן. כל אלה מסמנים איזושהי מניפה של אקזיסטנציה יהודית. גינסבורג מתמודדת באומץ לב ובישירות עם כל התכונות הסטריאוטיפיות האנטישמיות של היהודי. היא לא נמנעת מלתאר את היהודי כרודף בצע, כרודף נשים, כשקרן, כאגוצנטרי, כמפזר אימה סביבו, you name it. כולם אפילו, במקרה מסוים, הם כולם מרוכזים אפילו בדמות אחת, בדמותו של פרנס, ברומן כל אתמולנו. אבל גינסבורג אומרת באופן, או עונה באופן חד משמעי על שאלה מאוד מהותית. אם אנחנו מתלבטים, מה גרם למה? האם ההיסטוריה עיוותה את נפשו של היהודי, או שבגלל שהיהודי הוא כזה מעוות, הוא חווה היסטוריה נוראה כזאת? אומרת גינסבורג בלי שום צל של היסוס. היהודים הם קורבן של ההיסטוריה. נפשו המעוותת, השקרנית והנצלנית והאגוצנטרית והתאבת הבצע, כל התכונות הללו הן תולדה של מאות שנות רדיפה, מאות שנים שבהם היהודי נאבק על מנת לשרוד. איך היא אומרת את זה? פשוט, בסוף הרומן, בפרק זמן מאוד קצר, האיש הזה שמכיל את כל התכונות השליליות הנוראות האלה, לפתע מקבל מה שנקרא תנאים של חיבה. וממש כבמטה קסם, האיש הזה משתנה. והאיש הזה מוכן להקריב את חייו למען בני ערובה חפים מפשע, שנתפסו על ידי הגרמנים, והוא הולך למות עם חברו הטוב כדי שלא ימות לבד, ובעצם הוא מקריב את חייו למען אחרים. אותו יהודי נפסד שמתואר בצורה כל כך בוטה לאורך כל הרומן. הנקודה השלישית שאני מסמנת על הסילואט של הזהות היהודית הגינסבורגית היא הטענה המרכזית שלה שאנטישמיות היא מחלת נפש, חשוכת מרפא, לא רק בתחום האישי, אלא גם בתחום החברתי. ובנובלה שלה, במזל קשר, היא ממש מייצרת מעבדה לבדיקת התהליכים, הייתי אומרת, ננו-תהליכים של אנטישמיות. איך מתפתחת בנפשו, בנפשה במקרה זה, של אישה שבחיים לא ראתה יהודים, היא גדלה באיזשהו כפר נידח באיטליה, בחיים לא פגשה יהודים. איך מתייצרת בנפשה נטייה אנטישמית? והיא אומרת דברים מאוד קשים לגבי האנטישמיות, ונראה לי שגם זה חלק מזהותה היהודית. ואני רוצה לקרוא את הקטע השלישי בעמוד השני, שלקוח מהנובלה הזאת. אם כן, ג'וליה, הבת שלה, הבת הבכורה והחולנית שלה, מתחתנת עם דוקטור חיים וסר, הרופא הפליט היהודי, שבעצם דואג לאימא במסירות נפש בלתי רגילה. ומבחינת הבת, זאת באמת הייתה מין ברירת מחדל, או להתחתן עם הרופא היהודי הזה שכל כך כרוך אחריה, או לא להתחתן בכלל. והיא מתחתנת איתו, וכעבור שנה נולד תינוק. ואני קוראת את הקטע. בקיץ, בשעה שהביאה לעולם את תינוקה, מתה ג'וליה אחותי. שפתיה היו פעורות בחיוך מעורפל, עדין ועגמומי, והיה נדמה שהיא אומרת שלום לחיים הללו, שלא הצליחה לאהוב.
בזרועותיה של בת הדודה טרזה, שהגיעה באוטובוס יום קודם, בכה התינוק של ג'וליה. אדום אדום, עם שיער פולני, בלונדיני וארוך. בת הדודה טרזה הרסלה אותו, ואימי, שהפכה לפתע זקנה מאוד ותשושה, נעצה עיניים אחורות בתינוק האלמוני הזה. אם כן, אומרת נטליה גינצבורג, רבותיי, עם האישה הזאת שלא היה לה שום סיבה לשנוא יהודים, עם האישה הזאת איננה יכולה להתנחם בנכד הבכור שלה ולקבל אותו כאיזשהו איזשהו סוג של נחמה אחרי שביתה מתה, ולראות בו בשר מבשרה, אומרת גינצבורג, אין שום סיכוי לא בנישואי תערובת, ואין שום סיכוי שהחברה הנוצרית באיזשהו אופן תקבל אותנו. השנאה אל היהודי, הדחייה מפנה, היא כל כך עמוקה ושורשית שאין שום סיכוי. הנקודה הרביעית שאני רוצה לדבר עליה, ואני קצת כאן בעיה של זמן, זה הדיאלוג המעניין שיוצרת גינצבורג עם הספרות הקנונית היהודית. אני הבאתי לכאן שלוש דוגמאות, אולי אני אשתמש רק באחת שנמצאת אצלכם בדפים, וזהו הסיפור של הסקנות שמגיעות אל הכפר. כן, שוב זה מתוך כל תמולנו, והסיפור מתאר בעצם את הגעתן של שלוש סקנות מליבורנו לאיזשהו כפר נידח בדרום איטליה, והן מגיעות עם כלוב של כנרית, והן מנסות לבדוק איך הן תוכלנה להתפרנס בתוך מצב שלא ברור בכלל כמה זמן הוא יארך. אם כן, בואו נקרא את הקטע הזה. שלוש סקנות בלויות מליבורנו, עם כנרית בכלוב, וטורקי שרעד מקור. הסקנות התחילו תכף להראות איזה מין נעליים הן נועלות, עם סוליות משופשפות עד לגרביים. הסקנות הלכו לבקש וחזרו בסימרים מלאים, ובתמורה התליעו בגדים, וכל כך היטיבו להתליא עד שהתיקון לא נראה. לא בחוט התליעו, אלא בשערותיהם. כך נהוג אצל יהודים. אם כן, אם אנחנו מדברים על ציר דיאכרוני וסינכרוני, הרי שהסיפור הזה קודם כל מתכתב עם שני סיפורים מקראיים, ובוודאי הוא מתכתב עם המציאות העכשווית של המצב של יהודי אירופה באותה תקופה. כן, בציר המקראי מתכתב הסיפור הזה כמובן עם סיפור הגבעונים, גם הם באים ליהושע עם נעליים בלויות, וגם גם שם הנעליים הבלויות הם מטונימיה לתלאות הדרך. שם הם מרמים את יהושע על מנת לזכות באיזשהו סוג של חוזה חנינה. בעוד שכאן הנעליים הבלויות הם אמת לאמיתה, והסקנות האלה בכל זאת לא זוכות. כי בשני המקרים האל ניצב אינדיפרנטי, גם כשמרמים את עמו וגם כששוחטים אותו. זה סיפור אחד. הסיפור השני הוא כמובן סיפורי שמשון. שם הסיפור הוא על גבר חזק וצעיר, שהשיער הוא כוח מטאפיזי, שבאמצעותו הוא עושה מעשים מאוד דרמטיים, בעיקרם הרס והרב. כאן אלה שתי סקנות חלושות בסוף ימיהן, שמבקשות להשתמש במשאב הפיזי של השיער על מנת לעשות מעשים קטנים שיצילו את כבודם של האיכרים המבוזים בגלל בגדיהם הקרועים. כמובן שהסיפור הזה גם מנהל דיאלוג עם גילוח השיער של היהודים עם בואם למחנות. כאומר, רבותיי, כמה גאולה יכלו השערות הללו
מנת שיהרגו אותם, הן מבקשות להסתיר את הקרע, למנוע את הטלאי, על מנת להשיב את כבודם של היקרים שיוכלו לשאת את ראשם בגאווה. אם כן, זאת רק דוגמה אחת להתכתבות עם המקורות. דוגמה שנייה שהיא מאוד בוטה היא סיפור מותו של צ'נזו רנה, שמתכתב באופן מאוד מאוד מהותי בעיניי עם עקדת יצחק, או עם מיתוס העקדה, ששזור בצורה כל כך עמוקה בתוך התרבות היהודית. ובעוד שבמיתוס העקדה האל ברגע האחרון מציל את יצחק, ואברהם מוכן להקריב למען האידיאלים שלו את בנו, הרי שבסיפור שלנו צ'נזו רנה מקריב את עצמו למען האידיאלים שלו, למען האיכרים החפים מפשע בני ערובה, והאל לא הציל אותו ברגע האחרון. אם כן, אני רוצה עוד לומר מילה שתיים על יחסה של גינזבורג לנושא הרעות, שעליו הרציתי כל כך בהרחבה שנה שעברה, על שיר רעות וספר איוב. כי דווקא בנקודה הזאת גינזבורג מאוד מאוד מזדהה עם הערך המרכזי של הספר. אם הספר באמת מנסה לומר שהרעות האנושית, אומץ הלב לא לבגוד ברע, למרות שהוא מסכן את אושיות האמונה הדתית שלך, היא אולי הערך הנעלה ביותר בתוך הדתיות שלך. גם גינזבורג מסכימה שהרעות האנושית היא סוג של הגשמה נעלה ביותר של הערכים הגבוהים ביותר של הקיום האנושי. ומכאן אני רוצה לעבור למעשה התרגום של גינזבורג. פרויקט התרגום שלה למעשה קשור בשלושה סופרים גדולים. האחד זה מרסל פרוסט, שגם אמו יהודייה ואביו נוצרי, וגם הוא מתלבט רצו ושוב בין זהותו היהודית והנוצרית ומכריע לטובת יהדותו. אמנם יהדות חילונית, אבל יהדות. השני הוא פרופסור שאול פרילנדר, שגם הוא עבר את אימי השואה, וגם הוא גדל במנזר, גם הוא מבית מתבולל, גם הוא גדל במנזר, גם הוא התלבט באיזשהו שלב בחייו בין זהותו היהודית והנוצרית, אבל שם השכבה היהודית הייתה עמוקה יותר, שעליה נבנתה השכבה הנוצרית, בעוד שאצל גינזבורג השורשים מפוצלים לכל אורכם, ולכן אין אפשרות כל כך של הכרעה. וכמובן, מפעל התרגום, העריכה וההקדמה של יומנה של אנה פרנק. נראה לי שבכל הפרויקט התרגומי שלה היא אומרת את זהותה היהודית. אגב, בעבודה שלי אני גם הראיתי את הקרבה ואת הוויכוח שהיא עושה גם עם פרוסט, גם עם פרידלנדר, כמו יוצרת לעצמה איזשהו דיאלוג וירטואלי לגבי נושאים שקשורים לזהות יהודית, כמו נושאים שקשורים לזיכרון הילדות, משמעותו של זיכרון הילדות, אצל פרוסט הוא יותר קשור לרוגיות מדלן, אצלה הוא קשור לשנייה, ההתלבטות בין הכנסייה והבית כנסת, כשפרוסט באופן חד משמעי בוחר בבית הכנסת כאיזושהי עדיפות, הלבטים לגבי הציונות, שניהם אומנם בין הציונים לאנטי-ציונים, אבל כל אחד ממניעים אחרים, ובנושא האהבה, כאשר פרוסט מדבר על האהבה כעל איזשהו ערפד אנרגיה נורא שאדם צריך להשתדל לעקוף אותו, מפני שהוא משבש את
התוכנית היהודית שלו, תוכנית הרוחנית שלו. בעוד שגינצבורג אומרת, למרות הנפילות, למרות הסיכונים, למרות החלקיות, למרות האכזבות, אין דבר נעלה יותר מאשר אהבה אנושית, והיא בצורה כזאת או אחרת באמת חוברת אחר כך לתפיסות הבובריאניות והלוינסיאניות של תפקידו וחשיבותו של האחר בכינון העצמי. הנקודה הבאה שאני רוצה להזכיר זה העיסוק החוזר ונשנה בנושא המשפחה שכבר רמזתי עליו.